נראה קטע מסיפור בסיפורי מעשיות, מעשה ד', ממעשה ממלך שגזר שמד. פעם אחת היה מלך וגזר על המדינה גירוש בגזרות שמד, שמי שירצה להישאר במדינה ימיר דתו, תודה רבה, ואם לאו יהיה נתגרש מהמדינה. והיו קצת מהם שהפקירו כל רכושם והשירות שלהם ויצאו משם בדלות כדי להישאר באמונה שיהיו ישראלים, וקצת מהם חסו על רכושם והשירותם ונשארו שם והיו אנוסים. בצינה היו נוהגים דעת יהודית ובפרסיה לא היו רשאים לנהוג כמו יהודים. ומת המלך ונעשה בנו מלך והתחיל לנהוג המדינה ביד רמה וכבש כמה מדינות והיה חכם גדול. ומחמת שהיה מחזיק בתוקף ידו את שרי מלוכה, יעצו עליו ונתקשרו ליפול עליו ולהחריט אותו ואת זרו, והיה בין השרים אחד מהאנוסים וישב עצמו. הלא מפני מה אני אנוס, מחמת שהייתי חס על רעוני ורכושי. עכשיו שיהיה מדינה בלא מלך, איש את רעהו חיים בלעו, כי אי אפשר שיהיה מדינה במלך. על כן יעץ בעצמו ללך ולהגיד למלך בלא ידיעתם, והלך והגיד למלך שנתקשרו עליו. והמלך ראה שזה אמת, ואז הוא אמר, זה היה יהודי אנוס, אז הוא שאל אותו, על זה שאתה הצלת את חיי, תגיד לי מה אתה רוצה, ואני אמלא את כל זה. אני אמלא את כל בקשתך. אז הוא אמר לו, עיקר כבודי שיהיה רשאי להיות יהודי בפרסיה, ואני אוכל להניח תלית ותפילין בפרסיה. וחרה למלך מאוד, מחמת שבכל מדינתו אינם רשאים להיות יהודים, אבל לא הייתה לו ברירה מחמת השבועה, שהוא נשבע לו שהוא יקיים את בקשתו. בבוקר הלך האנוס והניח תלית ותפילין בפרסיה. ולאחר מכן מת המלך, ונעשה, הבן שלו המשיך את המלוכה, והבן היה חכם גדול מאוד, וכבש מדינות רבות. וציווה לקרוא, לקבץ ולקרוא את כל החוזה הכוכבים, שיגידו מאיזה דבר יוכל להיות נכרת זרעו, כדי שישמר בזה. המלכים הגויים, בדורות שלנו כבר אין ממש מושג מלך כמו שהיה פעם, אולי במדינות מסוימות בעולם. אחת המדינות היחידות, אני חושב שיש שם מלך שמעריצים אותו, כאילו צדיק האמת, זה במרוקו. היינו במרוקו, במרוקו זה פלא. בכל מקום יש תמונה על קיר שלם של המלך, והם סוגדים לו, על מה שאנחנו נוכל להתבטא לצדיקים אמיתיים כמו שהם מתבטלים למלך שלהם. הם אוהבים אותו. וכשהיינו שם, ניסינו לברר באמת מכוח מה, למה הם כל כך אוהבים אותו, אז זה מאוד מעניין. הסבא שלו נתן לאבא שלו צוואה, ואמר לו, הצוואה שלי אליך, תכבד את היהודים. תכבד את היהודים ותדאג שלא ייפגע שום יהודי, ובזה תצליח. באמת רואים שיש להם הצלחה מכוח הדבר הזה. אז פה רבנו מספר, מן הסתם הסיפור הזה כמובן הולך על ספרד, ועל עוד מדינות, פורטוגל ועוד מדינות שהיה את הגירושים, כי היו בכמה מקומות בעולם גירושים. אז הוא אומר, וכתוב בחז"ל אומרים שהמלכים תמיד רצו לדעת מה יהיה בסופה, מי ימלוך אחריהם, אם המלוכה שלהם תישאר, ואז הוא אומר, הוא שאל חוזים בכוכבים. אנחנו קצת נדבר על העניין הזה, בהמשך, כי רבנו פותח את כל הנושא הזה של העניין של חוזים בכוכבים. אחד הדברים, שזה כתוב במדרש, שאנחנו כבר קצת מתקרבים לקראת פורים, אז אחשוורוש הסכים לכל ההצעה של המן, וגם רצה. הוא פחד לעשות את זה. הוא הבין שזה לא פשוט להתעסק עם עם ישראל, אבל הוא מאוד, חז"ל אומרים שהוא מאוד שנא את עם ישראל, הוא מאוד פחד ושנא את היהודים. אחשוורוש הוא אמן. אחשוורוש. הוא גם שנא אותנו? כן. הגמרא אומרת שאפילו הוא רצה בהשמדת היהודים יותר מאמן. הוא פחד לעשות משהו. הם פחדו. אז אומרים חז"ל דבר מאוד מעניין. למה הוא פחד? מה הסיבה שהוא פחד? כשהוא עלה למלוכה, אז הוא שאל את החוזים בכוכבים שלו, כמו שרבנו מספר פה, מי יהיה המלך הבא אחריי? אז מה, אתה יודע מה אמרו לו? יהודי יהיה.
אז שהוא שמע יהודי, הוא היה בטוח, איך יהודי? מה לי ולזה? שיהיה לי בן יהודי. אז זאת אומרת, היהודים יעשו מרד, ימרדו בי, יקחו ממני את המלוכה. הוא היה בטוח בזה. לכן הוא שנא את עם ישראל. וכשאסתר אמרה לו, עמי בבקשתי, נפשי בשאלתי, ועמי בבקשתי, ואז היא גילתה לו שהיא יהודיה, ובעצם היה להם בן. אז הבן שלו הוא בעצם יהודי, אז נחה דעתו של אחשוורוש. קוראים לו? האמת שיש לו באמת כמה שמות, דריווש, קורש וארתחשסתה, זה כמה שמות. רגע, זה היה הבן של אסתר. אתה שואל ככה, אתה שואל איך זה יכול להיות, נכון? זה השאלה? של אסתר ואחשוורוש התכוונת? כן. אז אתה שואל איך זה יכול להיות? אז זה באמת שאלה שבאמת שואלים אותה. אז יש בזה כל מיני ספקות ודעות בנקודה הזאת, איך יכול להיות שילדה ממנו בן. הרבנו הארי כותב בספר עץ חיים, בשער, זה שער ממתת, שער, זה נקרא, ככה זה נקרא שער קליפת הנוגה, אז הוא מסביר ששם הוא אומר יסוד מאוד גדול, הוא אומר כל אדם בנוי מנשמה אלוקית ונפש בהמית. הנפש בהמית זה שד. צריך לדעת, השד, הנפש הבהמית, אנחנו נראה את זה. הוא רק רוצה תאוות, מידות רעות וכן הלאה. זה, פה, כל החיים שלנו זה המלחמה הזאת, בין הנשמה אלוקית. אז הוא אומר שמרדכי לימד את אסתר, מתי שהיא צריכה ללכת לאחשוורוש, שהנשמה האלוקית לא תהיה שמה. אז הנשמה האלוקית שלה לא הייתה. אז זה היה באמת רק הנפש הבהמית. זה מה שכתוב בזוהר, שלחה לו שדה, הכוונה את השדה שלה היא שלחה. ועדיין יש בו צד יהודי. אפילו שזה בעצם הבן של השדה, כי אסתר לא הייתה איתו, לא מצד הנשמה האלוקית. בעזרת השם נגיע לפורים קצת זה. מקווה שלא יסגרו אותנו, אבל... אז מה שפה אומר, מה יהיה עם זרעי, מה יהיה עם זרעי, זה היה מקובל אצל המלאכים, לשאול את החוזים בכוכבים, ועוד מעט אנחנו נראה אם יש משהו בעניין של חוזים בכוכבים. למעשה, קצת ניכנס לנושא הזה, חוזים בכוכבים, נזכור שלמעשה גם בתורה שלנו יש עניין של כוכבים. עוד מעט אנחנו נראה את זה. אז אמרו לו, זה שאם תשמור את עצמך משור ושה, לא יקרת זכרך. אז אתה יכול להבטיח את המלוכה שלך, רק תשמר משור ושה. עכשיו, מה הוא הבין? מה זה לשמר משור ושה? הוא הבין שבמדינה שלו אסור שיהיה שור ושה. אז הוא גירש את כל השברים ואת כל הכבשים מהמדינה, לא נשאר שם שור ושה. גם זה יסוד, הם ראו משהו. בהמשך... וראש עשה את כל זה? לא, לא, לא. ופה עכשיו זה הסיפור של רבנו. אז הם ראו, רבנו מסביר שהם באמת ראו משהו. היה משהו בראייה שלהם, של החוזים בכוכבים. אבל תמיד הם לא יודעים לפרש נכון. זאת אומרת, כשבאים מצד הסיטרא אחרא, רוצים להשיג קצת השגות רוחניות, יש כזה דבר. יש כזה דבר להשיג השגות רוחניות גם מצד הסיטרא אחרא, אבל מה? זה תמיד בא בבלבול. זה תמיד, זה, כי היצר הרע בעצמו, הסמך מהם בעצמו משקר אותם. אז חלק אומר להם אמת, חלק הוא לא אומר להם אמת, אז הם אף פעם לא יודעים לפרש את זה נכון. רבנו מסביר מה הכוונה להישמר משור ושה, זה בכלל לא קשור לעכשיו לסלק את השברים ואת הכבשים מהמדינה. רבנו מסביר הם ראו רמז לעניין אחר לגמרי, אבל הם לא הבינו את זה, אז הם אמרו לו, תגרש את כל השברים ואת כל הכבשים מהמדינה. רק מצד הקדושה אפשר לברר בדיוק את נקודת האמת. ברגע שזה בא בערבוב עם היצרה, עם הסיטרא אחרא, אז גם שהם רואים, גם שהם רואים דברים רוחניים, הם מבולבלים בדברים האלה. זה גם מה שראינו עכשיו בפרשת מקץ, שפרו חלם חלום, אז עד שלא בא יוסף, כל הפתרונות שפתרו לו, זה לא היו פתרונות אמיתיים. עכשיו, איך הוא ידע? איך פרו ידע שזה לא פתרונות אמיתיים? היה לו רוח הקודש לפרו, מאיפה הוא ידע? אולי הם צודקים. אמרו לו, שבע פרות טובות, זה, אמרו לו, התוליד שבע בנות הכי טובות בעולם, אחר כך תוליד את הבעלות מום הכי גדולות בעולם. כאן פה שהוא לא אומר לו, זה לא נכון. מאיפה הוא ידע?
ומאיפה הוא פרעה ידע? אולי זה נכון. מאיפה הוא ידע? אז כתוב במדרש שהוא חלם את את החלומות עם הפתרון. עכשיו, את החלומות הוא זכר, את הפתרון הוא שכח. לכן שיוסף בא ופתר לו, אז הוא נזכר בעצם שהוא חלם את הפתרונות האלה. לכן הוא ידע שיוסף אומר אמת. אז רבנו אומר שאצל צדיקים גדולים יש דבר שנקרא בירור המדמה. מה זה בירור המדמה? שהם, אם זה בחלומות, אם זה בנבואה, אם זה בהסתכלות בדברים רוחניים, הם יודעים לברר את האמת מתוך הבלבול. כי כל דבר יורד לעולם עם בלבול, עם ערפל. אז ככל שהצדיק הוא יותר גדול, הוא יודע לברר את המדמה. העיקר של הגורם לבלבול זה התאוות של העולם הזה בכלל, ובפרט התאווה הידועה. אז זה גורם לבלבול, אז לא מבינים בדיוק מה הרמזים. אז זה מה שאמרו לו החוזים בכוכבים לאותו מלך, תשמר משור ושה, ורבנו אומר, וציווה להכריז שלא ימצא במדינתו שור ושה, כדי שלא ינחרט זרו, ונהג מדינתו ברמה. הרי שהיה לו שלטון גדול, ונעשה חכם גדול מאוד, ונפל על חוכמה לכבוש את כל העולם בלא מלחמה. הוא השיג איזו השגה, נפל על חוכמה הכוונה, הוא השיג איזו השגה. אז אם הוא השיג השגה, למה רבנו אומר נפל על חוכמה? כי כשהם משיגים השגות, זה רק נפילות גורם להם. זה כל הנפילות שלהם. אז רבנו אומר, מה הייתה החוכמה שהוא השיג לשלוט על כל העולם? כי יש שבעה חלקי העולם, שהעולם נתחלק לשבעה חלקים. ויש שבעה כוכבי לכת, שכל כוכב מאיר בחלק אחר מחלקי העולם, ויש שבעה מיני מתכות, שכל אחד משבעה כוכבי לכת מאיר במין מתכת אחד, והלך וקיבץ כל השבעה מיני מתכות, וציווה להכריז כל, וציווה להביא כל הדמות יוקען של כל המלכים, שיש עכשיו בעולם, בתקופתו, שהם של זהב, שתולים בפלטרין שלהם, כי המלכים היו נוהגים לעשות פסל או דמות שלהם, ועשה מזה אדם. הוא בנה אדם, הכוונה פסל, מדמויות כל המלכים שיש בעולם, ועשה אותו כך, ראשו זהב וגופו של כסף, וכן שאר האיברים ממיני מתכות אחרים. והיה באותו אדם כל השבעה מיני מתכות, והעמיד אותו על הר גבוה. והיו כל השבעה כוכבי לכת מהירים באותו אדם. וכשהיה אדם צריך לאיזה עצה, היה עומד, או מסע ומתן, אם לעשות את זה, לא לעשות את זה, היה מגיע לפסל הזה, והיה עומד נגד אותו האיבר של המין המתכת, השייך לחלק העולם שהוא משם. והיה חושב בדעתו אם לעשות עם לב, וכשהיה צריך לעשות, היה מאיר ומזריח אותו האיבר, ואם לאו היה נחשך האיבר. אדם שהיה רוצה לדעת אם לעשות מעשה מסוים או לא, היה בא מול הפסל הזה, תכף נראה איפה בדיוק, איך הוא עשה את זה בדיוק, היה חושב מחשבות, לעשות את זה או לא לעשות את זה, אותו חלק של מתכת, אם היה מאיר אותו חלק של מתכת, זה סימן לעשות את זה. אם לא מאיר אותו חלק, סימן לא לעשות את זה. זה חוכמה. ועל ידי זה היה כובש את כל העולם, ואסף ממון רב. ואותו הדמות של האדם לא היה מסוגל לכל זה, רק בתנאי שיהיה המלך משפיל גאים ומגביה שפלים. אז הוא הלך ואת כל הגאים שבעולם הוא השפיל אותם, את כל השפלים שבעולם הוא הגביה אותם, ועל ידי זה יכל הפסל לעשות את הפעולה שלו. עכשיו זה צריך קצת להבין, מה הרבנו בעצם אומר פה? איזה מין, מה זה, פטנטים, כישופים, מה הרבנו בדיוק מתכוון העניין הזה? אז למעשה, כמו שאמרנו, זה חוכמה של גויים, אבל המקור שלהם זה ביהדות. זאת אומרת, יש באמת אמת בדברים האלה. המקור שלנו יש את זה, יש לנו כמה וכמה מקורות לזה. המקור הראשון זה ספר היצירה, שמיוחס לאברהם אבינו, הוא מדבר על הנקודה הזאת, שבע מתכות, שבע אקלימים, שבע כוכבי לכת. יש פרקי דרבי אליעזר, ויש עוד כמה מקומות בחז"ל, ברייתא דשמואל, שמדברים על כל הנושא הזה. לכן הדברים האלה הם אמיתיים. זאת אומרת, שיש פה איזה שהן פעולות רוחניות אמיתיות, זה אמיתי. רק כמו שאמרנו, שאם גוי משתמש בזה, נפל על החוכמה הזאת. מה זה נפל על החוכמה הזאת? זה הפיל אותו בסופו של דבר. בואו קצת נפתח את הנושא הזה, מה בעצם, מה זה העניין הזה? מה זה המהות של הדברים?
רק לפני שניגע בזה, מה הוא עשה בדיוק? אז פה רבנו אומר שיש שבע אקלימים. אקלימים, בלשון חז"ל, הכוונה שבע חלקים של העולם. העולם מחולק לשבע חלקים. בראשונים יש מחלוקת איך בדיוק לסדר את השבע חלקים של העולם, ויש כאלה שאומרים את זה בקווי אורך, יש כאלה שאומרים בקווי רוחב, זה מחלוקת בראשונים. בסוף זה הכל אמת. זה כמה דעות בראשונים. וכנגד השבע אקלימים, על כל אקלים ואקלים יש כוכב לכת שמשפיע ומאיר לאותו מקום. זאת אומרת, כל השפע יורד לאותו מקום בכוח, אחד מהכוכבי לכת. יש שבעה כוכבי לכת, כנגדם יש שבע אזורים, על כל אזור ממונה כוכב אחד שהוא משפיע לאותו אזור. וכנגד זה גם יש שבע מיני מתכות. שכל כוכב מאיר למתכת מסוימת, והשבע מיני מתכות, זה כתוב אצלנו בספרים שלנו, יש ספר שמסכם את זה שנקרא ספר הברית, הוא נכתב לפני 230 שנה, והשבע מיני מתכות זה הזהב והכסף, כסף חי, כסף חי זה נקרא כספית, נחושת, ברזל, בדיל ואופרת. כן, זה... וגם כסף חי? כן, זה שני דברים. זה שני דברים, כן. אז עוד פעם, שמות גימל לכוכב. תכף, אנחנו נסביר, לא, נסביר. תכף אנחנו נפתח, רק אני רוצה להגיד קודם כל, בפשטות, מה שרבנו אומר פה. מה המתכות? יש שבע מיני מתכות, זהב, כסף, כסף חי, כסף חי, הכוונה זה כספית, נחושת, בדיל, אופרת וברזל. ברזל. זה השבע מיני מתכות. לכל מתכת מאיר כוכב. אז אומר רבנו, מה עשה המלך? איזה חוכמה הייתה למלך? הוא אמר, כל אדם למשל, יש אדם שגר באזור אקלים, או אזור רצועה א', כנגד זה, זה הזהב. כנגד זה, תכף אנחנו נראה, יש כוכב שמאיר לו. אז הוא אמר, היה מדריך ככה את האנשים, אם אתה גר באזור א', תבוא, תעמוד מול המתכת של אזור א', כי לכל, יש שבע אזורים, יש שבע מיני מתכות. אז לכל אזור יש את המתכת שלו, שבעצם השורש שלהם זה הכוכבי לכת. ואז הוא אמר, למשל, באזור א', כנגד זה מתכת א', זה הזהב, כנגד זה יש כוכב, תכף נדבר על איזה כוכב. ואז אם אדם יעמוד מול הפסל הזה, אבל יעמוד באופן כזה שהוא מסתכל רק על המתכת ששייכת לאזור שהוא גר בו. ואז משהו עכשיו הוא יקבל עצה אמיתית. אם הוא רוצה לעשות איזה עסק, הוא רוצה להשקיע כסף בבורסה עכשיו, אז יעמוד שמה, יסתכל, אם זה מאיר, שיעשה את זה. אם זה לא מאיר, שלא יעשה את זה. וזה עבד. אומר, הוא שיאבד את כל העולם. בגלל הנושא הזה, הוא אסף את כל הממון של העולם, הוא נהיה הכי עשיר בעולם, קיבל שלטון על כל העולם, רק מכוח הדבר הזה. קצת, נפתח קצת את הנושא הזה, מה בעצם... מה זה הנקודה הזאת? כי באמת יש בזה יסוד מאוד עמוק. למעשה, אם אנחנו מתבוננים על המציאות שלנו, על החיים שלנו, אנחנו נראה שלמעשה, כל דבר ודבר אנחנו צריכים שפע. אם זה ברוחניות, אם זה בגשמיות. אדם, למשל, אדם רוצה ללמוד. כדי שאדם יוכל ללמוד ולהבין את מה שהוא לומד, הוא צריך לחשוב שהקדוש ברוך הוא ישפיע עליו. זה נקרא שפע של שכל, אור של שכל, בין אומרת שזה אחד הדברים הגדולים. אדם לפעמים רוצה להרגיש קצת שמחה, חיות בלב, זה גם שפע. כל זה בחינת אור ושפע. באמת, גם הדברים הגשמיים זה שפע. גם האדם מרוויח ממון, מקבל ממון, אוכל, כל הדברים האלה זה בעצם הכל, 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 זה כל מיני דברים שבעצם הקדוש ברוך הוא משפיע אלינו, בין ברוחניות, בין בגשמיות. מאיפה זה, איך זה משתלשל אלינו? איך זה מגיע בעצם אלינו? אנחנו בעצם פונים לקדוש ברוך הוא. כל הפנייה שלנו זה לקדוש ברוך הוא. וברגע שאנחנו פונים אליו, ולפי כמה שהפנייה יותר נקייה, ככה אנחנו גם מקבלים את השפע יותר נקי. נראה בהמשך מה זה הנקיות הזאת. ואז הקדוש ברוך הוא משפיע. עכשיו, בוודאי שהקדוש ברוך הוא כולו רוחני. אין לו דמות ואין לו דמות הגוף. לכן, מכיוון שהשפע יוצא בעצם ממקום מאוד מאוד רוחני וטהור, הוא חייב לעבור שלבים. שלבים זה נקרא הבחינות שהוא מתאבא השפע עד שהוא מגיע אלינו. כי כפי שהוא נמצא בעולמות הרוחניים העליונים, הוא יגיע אלינו, זה לא ייתן לנו שום דבר.
קודם כל זה לא, שם למעלה אין גשמיות. ודבר נוסף, גם הרוחניות שיש למעלה, היא לא מועילה לנו פה. זה כמו שעכשיו, למשל, כדי להסביר למה זה לא מועיל, זה כמו שעכשיו, ברוך השם, בן אדם עכשיו חוזר בתשובה, מתחיל ללמוד את ההלכה, חומש, משנה, ויבוא איזה תלמיד של רבי נוערי, תלמיד באמת של רבי נוערי, רב חיים ויטל, יבוא ויתחיל להסביר לו את הכוונות על פי הרשש של הסודות של העולמות. עכשיו, מה זה יועיל לו? זה יועיל לו משהו. מה הקשר שלו עם הדבר הזה? הלוואי שהיינו מבינים אחד חלקי מיליון מזה. כל שכן אדם רק מתחיל ללמוד, ודאי שאין לו שום קשר לזה. למה? זה רוחני מדי. צריך להוריד את זה למשלים, לסיפורים, להלכות, הלכה למעשה. זה נקרא השתלשלות. השתלשלות. לכן, כל דבר שמגיע מהקדוש ברוך הוא, חייב לעבור סדרים של השתלשלות. ההשתלשלות, מה היא עושה? היא בעצם, זה נקרא, בלשון המקובלים זה נקרא, היא גורמת עיבוי לאור הזה. עיבוי כדי, עיבוי והגשמה של האור הזה, כדי שזה יועיל לנו. אחרת זה לא יועיל לנו, כל הבחינות האלה. ההשתלשלות הזאת, זה למעשה כל העולמות שכתוב בספרים של המקובלים. עולם האצילות, עולם הבריאה, עולם העצייה, היצירה והעשייה והספירות, כל הכוונה למעשה, מדרגה לדרגה, האור הולך ומתאבא, עד שהוא יגיע לפה, לעולם שלנו, כדור הארץ, נמצא בסוף כל המדרגות, יש הרבה הרבה מדרגות מעלינו, בסוף כל המדרגות, ופה הוא כבר מגיע אלינו באופן כזה שיכול להועיל לנו. עכשיו, נשים לב שהשפע צריך גם להיות רוחני, למשל, כמו שאמרנו, ללמוד, להבין, להרגיש בלב רצון להתפלל לקדוש ברוך הוא, רצון לעבוד על המידות, זה רוחני. אבל הוא חייב גם לרדת למציאות גשמית, השפע. שמחה גם? מה? שמחה גם כלול בזה? בוודאי. שמחה זה אחד המיני שפע הכי גבוהים שמגיעים אלינו. זה כל החיות. רבנו אומר, שמחה וחוכמה זה מהדברים הגבוהים ביותר שהשפע מגיע אלינו. אז השפע בא ממקום רוחני והוא משתלשל. יש מקום שהשפע צריך להיות לעבור כמו מן שרה, הוא צריך לעבור איזה תהליך שיהיה כבר מוכן לעולם שלנו, שיהיה מוכן לעולם שלנו ולהשפיע לעולם שלנו. אז זה כתוב בספר היצירה, איפה זה נעשה? זו שאלה מאוד גדולה, איפה השפע מתחיל להתגשם באופן כזה שיהיה מתאים לנו. זה דן ספר היצירה בנקודה הזאת, וזה למעשה, כדי להבין את זה צריך קצת ללמוד עכשיו אסטרונומיה. זהו, אין ברירה, אין מה לעשות, אין מה לעשות, חייבים ללמוד קצת. מה? זהו, ברוך השם, מה שאני אשכח תעזור לי. למעשה אנחנו יודעים, דרך אגב, האסטרונומיה והאסטרולוגיה שצמודה לאסטרונומיה, נלמדת מתוך אסטרונומיה, זה חוכמה ביהדות, זה אחד מחוכמות התורה. הגויים לקחו מזה, קצת למדו מזה, מעט שבמעט הם למדו מזה, אבל כל המקור של החוכמה זה בעצם אצלנו. יש חז"ל התעסקו בזה הרבה מאוד, היו, מה? ברייתא דשמואל, שמואל אמר, נראים לי שבילי דרקיה כמו שבילי דנרדה, זה היה עיר שבה היה גר. אבל גם בגנזון זה גם בפרקי רבי אליעזר, ויש עוד כמה ספרים שעוסקים בזה. העולם שלנו בנוי, מבחינת האסטרונומיה, אנחנו למעשה נמצאים במרכז, שמקיפים אותנו קודם כל, בחלק הקרוב אלינו. מה זה קרוב? זה לא 10,000 קילומטר, זה קצת יותר מ-10,000 קילומטר. מקיפים אותנו 7 כוכבי לכת. יש, אני אומר את זה במאמר מוסגר, יש שאלה, זה מחלוקת, עד היום זה בעצם מחלוקת. במדע, האם אנחנו מקיפים את השמש, השמש מקיפה אותנו, זה שתי שיטות. השיטה שאומרת שאנחנו המרכז ומקיפה אותנו, המקור שלה זה בתלמי המלך, היה מלך ביוון שמאוד אהב חוכמה, והוא, הם התעסקו הרבה באסטרונומיה, והדורות הקדמונים ידעו הרבה דברים באסטרונומיה, אז הוא טען שאנחנו המרכז. לפני 400 שנה, מדען גוי קופרניקוס, וטען שבעצם אנחנו מסתובבים סביב השמש. יש בזה מחלוקת, גם במדע יש בזה מחלוקת, אבל לפי האמת זה באמת לא משנה.
זה לא משנה, כי קודם כל חז"ל מדברים על השפעות רוחניות, ולאו דווקא שזה צריך להסתדר בדיוק עם המערכת הגשמית. כי מה שהרוחני זה היותר אמיתי ומוחלט, מאשר באמת מה קורה בגשמיות. אבל גם בגשמיות, צריך לדעת, אין לנו דרכים לוודא בצורה מוחלטת מי מסתובב סביב מי. זה בעצם זה שתי מערכות שאפשר ליישב את כל התוצאות המדעיות גם ככה וגם ככה. עד שבא איינשטיין ואמר, איינשטיין בכלל אמר שזה בכלל לא משנה. לפי תורת היחסות הכללית, אתה יכול להחליט את זה ככה ואתה יכול להחליט את זה ככה ואין הבדל. מבחינה מדעית אין בכלל הבדל. זה אני אומר את זה רק במאמר מוסגר, שמישהו שמע שבעצם אנחנו מסתובבים סביב השמש, אז זה לא משנה באמת מבחינה מדעית. מבחינה רוחנית, הכל מסתובב סביבנו. זה ודאי שכל סדר ההשפעות זה שהכל מסתובב סביבנו, וצריך לדעת, מה שחכמי ישראל קבעו הלכה למעשה, זה האמת. זה, למה? אם הם קבעו כך, אז בשמיים מתנהגים לפי מה שחכמים קבעו. זה, יש בתוך השאלה הזאת, יש מושג שנקרא, ראיתי זה לא מזמן, זה נקודה מאוד מעניינת. יש השנה, שנת השמש מחולקת לארבע תקופות. בגמרא יש מחלוקת איך בדיוק לקבוע את הארבע תקופות. מה התאריך המדויק שלהם? יש מחלוקת בין שתי חכמים, שמואל ורבדה. על המחלוקת הזאת, מתי בעצם התקופה מתחילה? שמואל אומר זמן מסוים, רבדה אומר זמן אחר. אומרים הראשונים, מי יותר צודק? מי יותר צודק? רבדה יותר צודק. וכמו מי נפסקה הלכה? כמו שמואל נפסקה הלכה. שמואל, כתוב שגם שמואל ידע את השיטה של רבדה. הוא ידע שרבדה יותר מדויק. אבל שמואל יצר מערכת יותר נוחה לחישובים, לכן הוא אמר את זה ככה, נפסק הלכה כמו שמואל. כתוב, ראיתי ב... מי כתב את זה? ספר הברית, הוא כותב, ובשמיים קובעים, כי התקופות, ברגע שיש את התקופה, אז זה עושה השפעה רוחנית גדולה. רגע התחלת התקופה משפיע השפעה גדולה. האמת, יותר מדויק רבדה, ופסקו הלכה כמו שמואל. השואלים, איך זה פועל בשמיים? איך יורד השפע? לפי שמואל. למה לפי שמואל? כי פסקו הלכה כמו שמואל. ההלכה קובעת את המציאות, ולא המציאות קובעת את ההלכה. זה, אולי אני אגיד את זה עוד איזה, עצם העובדה שהם אמרו, ואז הזכרנו באמת את העניין שכתוב, יש משנה ששאלו אדם שנופל באמצע בלב ים, זה מים שאין להם סוף, אשתו מותרת או אסורה? מה הכוונה אשתו מותרת? אם אנחנו אומרים שהוא ודאי ימות, אז אשתו מותרת, היא יכולה להתחתן, אבל אם לא ודאי ימות, אז היא אסורה. אז יש מחלוקת, וחכמים אמרו אשתו אסורה. זאת אומרת, מה זאת אומרת שאומרים שאשתו אסורה? הכוונה שהוא לא ודאי מת, אז אי אפשר להתיר אותה, היא לא ודאי אלמנה, אז אי אפשר להתיר אותה. המשנה מספרת שלא עברו כמה ימים ונפל אדם במקום כזה, ואחרי שלושה ימים יצא לחוף. אמר רבי עקיבא, בוא ראה כמה גדולים דברי חכמים שאמרו שאשתו אסורה. אז הרב זיברשטיין באחד הספרים שלו הוא מביא בשם אחד האחרונים, אני לא זוכר, היה בצורך, אתה מספר, שאומר, מה אמר רבי עקיבא, אשתו אסורה, והכוונה שהוא לא ודאי מת. מה הוא התכוון? כמה גדולים דברי חכמים? מה הוא התכוון? אז הוא אמר, בפירוש נפלא מאוד, הוא אומר, בזה שחכמים אמרו שאשתו אסורה, אז בשמיים אפשר להציל בן אדם. אבל אם חכמים היו פוסקים להלכה, אשתו מותרת היא ודאי אלמנה, אי אפשר להציל אותו. אין הצלה לזה. על היסוד הזה, שלפני 80 שנה בערך, שהתחילו הטיסות במטוסים, אז העדנו הפוסקים האם לברך הגומל על טיסה במטוס. כי כתוב, בגמרא כתוב, מי מברך הגומל? ארבעה מברכים, נכון? יורדי ים, עוברים מדבריות, חולה, יצא מבית האסורים. כתוב, בכל הפוסקים כתוב, למה דווקא ארבעה אלה מברכים הגומל? הם היו במקום סכנת חיים, ויצאו משם, מודים לקדוש ברוך הוא, זה ההודעה, תודה לקדוש ברוך הוא שהם יצאו מהמקום, זה היה ברכת הגומל. דנו בזה, כשהתחילו המטוסים, דנו האם צריך לברך במטוס הגומל או לא. בגמרא לא כתוב על מטוסים. הם לא דנו במטוסים בגמרא. אז רוב הפוסקים קבעו שלברך הגומל. היו שתי צדיקים.
אחד זה הרמי מבלז, רב אהרון מבלז, והשני זה היה רב חיים מבריסק, הבריסקוב. הם אמרו לא לברך. הם קבעו להלכה לא לברך. היה תמיה, בפרט על הרמי מבלז, לא היה דרכו לחלוק עליהם. רוב הפוסקים אומרים שכן, למה אתה חולק עליהם? היה תמיה על הדבר הזה. באו ושאלו אותו את השאלה הזאת. מה הוא אמר? ומה הוא אמר? הוא אמר, מתי אדם צריך לברך הגומל, לפי המהלך של הגמרא, שהוא יצא ממקום סכנה. הוא אומר, אנחנו נפסוק להלכה שלא מברכים הגומל, וממילא ניצור מציאות של יטוס במטוס, זה לא סכנה. זאת אומרת, ההלכה קובעת את המציאות, לא המציאות קובעת את ההלכה. מה? כן, פה אנחנו רואים, אתה צודק, בדרך כלל, זה נכון, אבל בדרך כלל אנחנו אומרים, צדיק עוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים, על כוח התפילה והצדקות של הצדיק. פה זה חידוש, ההלכה קובעת. מה שהפוסקים מורים לנו, אז בשמיים התנהגו לפי הפסק שלהם. אחרי, שהיה לי קושייה, למה הפוסקים אמרו ש... צריך לקחת את החיסון, אלה שאמרו, אני יודע שזה מחלוקת, אבל אלה שאמרו, אמרתי, ברגע שהם פסקו, פוסקים גדולים, פסקו שאפשר לקחת את זה, אז אני לא יודע אם חייבים לקחת, אבל ודאי דבר אחד, הם ביטלו את הסכנה בזה. דרך אגב, בהלכה למעשה, חסידי בלז והבריסקרובים לא מברכים הגומלה, עד היום הם לא מברכים על טיסה במטוס. אותה הם קבעו. אז גם פה, אז נחזור עכשיו לעניין שלנו. אמרנו, כדור הארץ, העולם שלנו הוא במרכז. סביבו, החלק הקרוב של החלל, זה שיש שבעה כוכבים שמסתובבים סביב כדור הארץ. בגמרא כתוב הסדר שלהם. בראשי תיבות זה נקרא שצם חנחל. מה זה? זה ראשי תיבות. שבתאי, צדק, מאדים, חמה, נוגה, כוכב, לבנה. הלבנה הכי קרובה אלינו. זה הראשי תיבות. באמת, היום, באמת, אז רואים שחזל ידעו את זה, מאיפה אתם יודעים בדיוק את הסדר של שבתאי, של... למה? אתה מסתכל מפה למאדים או לשבתאי, אתה יודע מי יותר קרוב או לא יותר קרוב? איך אתה יכול לדעת את זה? שאני לראות אותם בכלל מפה, בטלסקופ. יכול להיות שיש, לא, אפשר לראות. כמובן, נקודות קטנות מאוד, כן? אז אנחנו רואים הרבה יותר רחוק. הם מסתובבים סביב כדור הארץ. לכל אחד יש זמן, כמה זמן הוא מסתובב סביב כדור הארץ. הירח, ב-355 יום, עושה 12 סיבובים סביב כדור הארץ. השמש, ב-365 יום, עושה סיבוב אחד. זה ההבדל בין שנת הלבנה, שנת החמה, גם הירח כבר עושה 12 סיבובים, הוא יותר קרוב. גם השמש לא כל כך רחוקה מכדור הארץ. אם נלך ברגל השמש, ייקח לנו 10,000 שנה ו-500, נגיע לשמש. לא עוד כדי כך רחוק. זה 150 מיליון קילומטר. בסדר, זה לא נורא, 150 מיליון קילומטר. מה? מהגלגולים. לא, איך מהגלגולים? איך אתה מהגלגולים? זה צריך יותר ממיליון גלגולים. אז בכל אופן, אז הקרן אור, קרן אור מגיעה בשמונה דקות מהשמש לפה. יש החשבון יוצא 300,000 קילומטר לשנייה. היא נעה ב-300,000 קילומטר לשנייה, והיא מגיעה. עכשיו, סביב המערכת השמש, הכוכבים, כל השבעה כוכבים מסתובבים סביבנו. אני אומר שוב פעם, למעשה, היום, במאה השנים האחרונות, גילו עוד כוכבים, עוד שתי כוכבים גדולים במערכת השמש שלנו. למה חז"ל לא מנו אותם? מכיוון שהם לא משמעותיים מהבחינה, הם לא משמעותיים מהבחינה הרוחנית. לכן הם לא מנו אותם. סביב מערכת השמש יש רצועה של כל החלל, מקיפה את כל המערכת השמש שלנו בכל החלל, שהרצועה הזאת היא מחולקת, היא מקיפה 360 מעלות, את כל אם אנחנו נקרא לכל החלל כדור, חלל כדורי, והמרכז זה כדור הארץ, ויש את השבע כוכבים, אז סביב כל זה יש למעשה 12 קבוצות של כוכבים, שהם מקיפים את כל החלל, וה-12 קבוצות של כוכבים זה מה שנקרא בפי כל החכמים, וגם חז"ל, גם ספר היצירה, 12 המזלות. 12 המזלות, שלכל מקום שאנחנו מסתכלים, אנחנו רואים איזשהו קיבוץ... 12 כוכבים שהם לא כוכבי לכת? תכף אני אסביר.
אני אסביר. לא, אז אם שימו לב, לא אמרתי 12 כוכבים, אמרתי 12 קבוצות של כוכבים. 12 קבוצות של כוכבים. ה-12 קבוצות של כוכבים, הם נקראים כוכבי שבט. זאת אומרת, הם לא נעים. לפי האמת, יש להם תנועה, אבל מאוד מאוד קטנה. מאוד קטנה, אז אנחנו מבטלים את, את התנועה שלהם. זה גם נקודה קצת משמעותית, אבל על כל פנים, לכוכבים, זה קבוצות של כוכבים. אם אנחנו מאוד מאוד נתאמץ ונעביר קווים דמיוניים בין הכוכבים, נקבל צורות. למשל, יש צורה שאנחנו קוראים לה תלה. תלה. זה לא, באמת, מי שמסתכל על קבוצת הכוכבים של תלה, הוא לא יראה שם תלה. רק זה קצת צריך כוח דמיון, כוח מדמה, להעביר שם קווים ביניהם, תראה תלה. אחרי התלה, שור. אחרי השור, מה אנחנו? באיזה חודש אנחנו? סיוון. תלה זה חודש ניסן. תאומים, תאומים, נכון, תאומים, סרטן, אריה בתולה, אריה בתולה. מה? קשת גם. לא, לא, עוד לא הגענו, עוד לא הגענו לקשת. יש לנו את תשרי זה מאזניים, חשוון זה עקרב, כסלו זה קשת, טבת זה גדי, שבט זה דלי. ודגים זה חודש אדר. עכשיו, אם נסתכל ונעשה את הדמיון הזה, נעשה את הדמיון הזה, אז נוכל לראות. אבל ודאי שאנחנו בעצם רואים קבוצות של כוכבים. זה ודאי שאנחנו רואים שם קבוצות של כוכבים. והם עומדים. אני אומר שוב, יש להם תנועה, אבל התנועה שלהם מאוד מאוד קטנה, לכן אנחנו מתעלמים מהתנועה שלהם. הם עומדים קבועים בשמיים. המעניין פה, המעניין, שהרי אם בן אדם מסתכל על 12 קבוצות של כוכבים, כל אחד יכול לצייר את זה איך שהוא רוצה. נניח שמישהו רוצה לצייר את זה. כל אחד יכול לצייר את זה בציור אחר. וזה מאוד מעניין שהשמות האלה הם שמות מבריאת העולם. מספר היצירה כבר משתמשת בשמות האלה. גם הגויים משתמשים בשמות האלה. וכל הדורות קוראים ל-12 קבוצות כוכבים בשמות שלמעשה כבר מספר היצירה. מן הסתם זה, ספר היצירה בעצמו השפיע על זה, אבל אפילו בתרבויות רחוקות אנחנו רואים שמות דומים לשמות של ה-12 הזה. באמת, זה, מה המקור של השמות האלה ושל הכוכבים? זה מהאדם הראשון, היה לו את החוכמה הזאת בגן עדן, הוא יצא, שהוא גורש מגן עדן, הוא גילה את זה לאנושות. אז עד כאן קצת אסטרונומיה, אסטרופיזיקה קצת. אבל בספרי המקובלים כתוב, זה למעשה מה שכתוב בספר היצירה, כאשר השפע משתלשל בכל העולמות, בשלב מסוים הוא מגיע למזלות. הוא מגיע למזלות, מהמזלות הוא מתחלק לכוכבים, לשבעה כוכבי לכת. יש עוד דברים באוויר, באוויר יש עוד דברים, עין לא רואה, כי זה דברים רוחניים, וזה יש מלאכים שהם מעבירים את השפע, ובגלל שזה לעומת זה עשה אלוקים, יש כנגד מהקומת הקדושה וסדר השתלשלות הקדושה, באוויר העולם יש גם שין דלדים בחלל. וכל אדם מקבל את השפע או מהמלאך או מהשין דלד. זה, רבנו כותב את זה בתורה אי חלק שני. רבנו מזכיר את הנקודה של המלאכים והנקודה של השין דלדים בהורדת השפע. יש מציאות שתקבל שפע כאילו טוב מהשין דלד? אנחנו נדבר על זה. אנחנו נפתח קצת את הנושא הזה. ויש בעולם שלנו דומם, צומע, חי, מדבר, שהכל מקבל בסדר של ההשתלשלות הזאת. זה הסדר של ההשתלשלות של כל החיות שמגיעה לעולם, היא משתלשלת בבחינה הזאת. עכשיו, אם נשאל, האם כוכב זה חומר, או אולי זה לא חומר, אולי כוכב זה רק איזשהו סוג של קרינה, נכון? זו שאלה שהסיקה הרבה את העולם. מה זה? אז המדענים התלבטו בזה הרבה, ואחד הבעיות שהמדענים שזה, שהם פשוט לא פתחו מדרש רבה, בקהלת, הכל מן האפר, אפילו גלגל החמה. הנה, ארבע יסודות של דומם, צומע, חי, מדבר, או אש, רוח, מים, אפר, זה כל המערכות של הכוכבים. זה נמצא בכל כוכבים. איך אנחנו יודעים את זה? כי חז"ל אמרו את זה. זה לא, המדע לא יכול להוכיח את זה בצורה מדויקת, את הדבר הזה, אבל זה כתוב במדרש, אז זה פשוט, שהכל זה כך בנוי. ואז מה שמניע את כל המערכת הזאת להסתובב, לנוע, באמת זה עוד שאלה ששואלים אותה, ואנחנו יודעים, מלאכים.
יש כוחות רוחניים שממונים על, בעצם על כל המערכת הזאת, דרכם עובר השפע. כנגד זה, זה גם כתוב בספר היצירה, כנגד זה יש שבעה מתכות, שהם מקבלים, כל מתכת מקבלת את השפע מכוכב מסוים, ואז הם יכולים לפעול את הפעולות. מי שיודע את כל החוכמה הזאת, יודע גם, ויודע איך להשתמש בחוכמה הזאת, יכול לשלוט על כל העולם. דוגמה, מאיפה זה היה בהיסטוריה של העולם? זה היו חכמי מצרים. חכמי מצרים היו פרעה וחרטומה וחכמיו, היו החכמים הכי גדולים בחוכמה הזאת. לא היה אף פעם חכמים כאלה גדולים, זה לכן הוא שלט על כל העולם. כתוב בתיקוני הזוהר, איזה עבודות הם היו עושים כדי להמשיך את כל השפע אליהם. וזה מה שרבנו רומז פה על העניין הזה. עכשיו קצת, להביא את זה קצת יותר לנקודה של עבודה, הלכה למעשה, איפה שייך לנו העבודה בזה, בדבר הזה. אז אומר רבנו בתורה היא חלק שני, שהשפע הוא עובר קודם כל מהעולמות הרוחניים העליונים, הוא עובר למלאכים. יש מלאכים של עולם העשייה, כי כל הכוכבים וכל המערכות הם עדיין נמצאים רק בארבע עולמות שדיברנו קודם, האצילות, בריאה, יצירה, עשייה, הם נמצאים רק בעולם העשייה. כל הכוכבים נמצאים בעולם העשייה. אפשר לשאול, וזה רבנו הרי שואל את זה וגם אומר, באיזה ספירה מעולם העשייה זה נמצא? אז יש 10 ספירות, כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, מלכות. כל הכוכבים, איפה נמצאים? ביסוד העשייה. זאת אומרת, בנצח והוד העשייה זה כבר רוחני לגמרי. אין כוכבים, זה רק מלאכים ועניינים רוחניים לגמרי. אז אם אנחנו מתבוננים היום על היקום, שהשמש נקרא כוכב מאוד קרוב אלינו, זה 150 מיליון קילומטר, אז יש כוכבים שלפי הבדיקות זה מיליארדים של מיליארדים של מיליארדים של קילומטרים, ובכל הבריאה זה רק נמצא ביסוד העשייה, כל המערכת הזאת. זאת אומרת, כל הבריאה הגשמית, כמה היא קטנה ביחס לעולמות. זה, וכן הלאה. זה רק קצת לקבל הרגשה על גדולת הבריאה וגדולת הבורא. אז השפע יורד לעולם שלנו, וקודם כל מקבלים אותו מלאכים. המלאכים רוצים להעביר את השפע אלינו ישירות, אבל יש באוויר, יש במעבר, יש שם מזיקים ושין דלדים. הם צורך גבוה, אז זה רבנו אומר בתורה A, אז הוא אומר, הם חייבים לתת להם כדי חיותם. אם אנחנו זוכים, אז הם מקבלים כדי חיותם, כדי שיתקיימו, כי הקדוש ברוך רוצה שהם יתקיימו, אז הם מקבלים כדי להתקיים. אבל, זה רבנו אומר, אבל כשאנחנו חלילה נכשלים בעבירות ובתאוות ובכל מיני שיגונות של העולם הזה, מה זה עושה בכל הסדר של ההשתלשלות? הם מקבלים הרבה יותר את השפע. השינדלדים מתחילים לקבל את השפע, ואז השפע מגיע אלינו דרכם. כי הם קיבלו את, תלוי לפי העניין, קיבלו הרבה שפע, ואז הם מעבירים לנו. והבן אומר, מה זה פועל זה שזה מגיע דווקא דרכם? מה הפעולה שזה קורה? אומר, המלאכים הם מלאכי אש, מבחינת אש רוחנית. כשהשפע עובר דרכם, הוא מקבל את גוון האש, כלומר את כוח האש. זה בוער, זה עוצמתי הכוונה. והשינדלדים שמקבלים את זה, הם מקבלים את זה לשיגונות, כי הם האחראים על כל השיגונות בעולם. ואז, ככל שזה עובר יותר דרכם, הם משגעים אותנו. וכל השיגונות שעוברים עלינו בעולם הזה, זה הכל בא מצד העניין הזה. והצדיקים הגדולים שזיקחו את התאוות, את המידות שלהם, מה הם עשו? בצינור הפרטי שלהם הם ביטלו את הכוח של השינדלדים. לכן אין להם תאוות של העולם הזה, אין להם בלבולים, אין להם דמיונות של העולם הזה. אבל ברגע שזה, כל אחד לפי מעשיו, הוא לוקח את השפע הפרטי, את הצינור הפרטי והמיוחד שלו, ואם חלילה אדם נכשל בתאוות העולם הזה, מידות וכן הלאה, הוא מעביר את זה דרכם. ואז מה הם עושים? עוד יותר משגעים אותו. זה הכל מבחינת הם מוסיף והולך. הבחינה של הפעולה שלהם, אנחנו לא רוצים להרבות בזה, אבל הבחינה של הפעולה שלהם מתבטאת בשתי נקודות עיקריות, שמשם זה נפרט להרבה בחינות.
בחינה אחת זה קודם כל, כפשוטו, תאוות העולם הזה. תאוות אכילה, ובעיקר התאווה הידועה, וכן הלאה. בחינה נוספת זה, זה מבלבל מאוד מאוד את העולם, את האדם, את האדם בלב שלו, בעולם הרגשי. זה, הם מבלבלים. רבנו אומר, כסעירים על הדשא, הם עושים רוח שערה בתוך האדם. מה זאת אומרת? מה זה הרוח שערה? למה הכוונה? רוח שערה בעולם הרגשי של האדם. בשמונה, אדם יצא עכשיו מתפילה, הוא מרגיש שהוא בוער, הוא רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי. מה זאת אומרת? אתה לא רבי שמעון. הכוונה שרבי שמעון הוא צדיק דלילה, ואדם מרגיש שאני צדיק דלתת, אני והוא נתקן את העולם. בתשע, בשערות הרגשיות, בתשע, הוא מתקשר לסוכן נסיעות להזמין כרטיס לתאילנד. בעשר הוא אומר לו, יותר טוב שאני לא אסע לתאילנד, אז הוא יושב, הוא נשאר בארץ, אז הוא עצוב. אז הוא נפל לדיכאון. ב-11 הוא אומר, אני חייב לצאת מהדיכאון, אני מתחיל, זה נכנס לכעסים ולהקפדות. ב-12 עובר עליו חרדות. כל שנייה זה, מה זה? כל הסערות הרגשיות האלה, כל השיגונות האלה, זה הם. זה הפעולה שלהם. השפע עובר דרכם, הם, זה, ככה הם מתמים את השפע. או שמכניסים לנו אין סוף רצונות לעולם הזה, או שמשגעים אותנו בבחינת רוח סערה. הכל זה בא מהבחינה שלהם. העבודה שלנו, העבודה שלנו, ובאמת הדור שלנו זה הכי קשה, בעקבות את המשיכה, כי הם פועלים הרבה. הוא שלח את כל היחידות הקרביות שלו עכשיו לעולם, הם פועלים בכל מקום. כל הכוחות של הסטרחה בעצם על היסוד הזה הם בונים. עכשיו, מה הוא עשה, עשה מחמם? הוא הוריד, הרבנו אומר, הוא כוח הדמיון. עכשיו הוא ראוי לקרוא לו בשם חדש המדמה. כיוון שהוא קיבל מרבנו, רבנו החליף לו שם. זה קרא לו, שהוסיף לו שם, לא החליף לו, הוסיף לו שם, המדמה, אז הוא כבש ממלכה חדשה, המדיה, המדיה. אז אנחנו רואים, כל יום יורדים אפליקציות חדשות, חלונות חדשים, דור שלישי, דור שישי, דור שביעי. מה זה כל הדורות האלה והאפליקציות האלה? זה הכל השין דלדים. זה הכל בעצם טכנולוגיה להפיץ את הזה. זה לא סתם קוראים למחשב מחשב, זה... מחשב. מחשב, זה לא, זה... מחשב. מחשב, כן. זה אותו יסוד, דבר הזה. חז"ל אומרים שיש פעולה מאוד מאוד חזקה בקישוף שנקרא חלון. זה כזה בחז"ל. זה החלונות, זה הווינדוס, זה שם... זה... הכל התחיל בעצם מה... מינדוס. זה לא, אתה חושב שזה לא, הכל מסודר מאוד ומתוכנן מאוד. אצל הקדוש ברוך הוא. אז מה המלחמה שלנו? המלחמה שלנו זה לבטל את כל ההשתלשלות שלהם. את כל ההשתלשלות שלהם. כמובן שהמלחמה היא נעשית בשתי בחינות כלליות. אנחנו, למעשה, אנחנו קצת טיפה התבוננו יותר לעומקם של הדברים, אבל למעשה זה העבודה שהצדיקים ובפרט רבנו, תמיד מלמדים אותנו. זה הנקודה של תיקון המידות, הנקודה של ההתרחקות, הצעקה, ההשתדלות כנגד התאוות הגשמיות של העולם הזה. לכן גם פה, מזה נבין גם למה, רבנו אומר, עיקר התשובה ישמע בזיונו ידום וישתוק. ישמע בזיונו ידום וישתוק בהבנה הרחבה שלו, הכוונה לקבל באהבה כל מה שהשם עושה. זה למעשה הרחב יותר. זאת אומרת שכתוב בביאור הליקוטים. זה לפעמים מקבלים ביזיון מאדם, לפעמים מקבלים ביזיון מהקדוש ברוך הוא. מקבלים איזה צמצום מהקדוש ברוך הוא, וברוך השם, בדור שלנו יש את זה הרבה. כשאדם שותק, מבזים את האדם. באותו רגע שאדם מבזים אותו, מה הוא מרגיש שהוא רוצה לעשות? קודם כל לסרוף את זה שביזה אותי. אחר כך נראה כמה להרחיב את זה הלאה. זו שאלה, צריך קצת אולי לעשות איזו התייעצות על הדבר הזה וזה. אבל אדם רוצה ישר... עכשיו, הרצון מיד להגיב, מיד לתקוף, אם נתבונן, בעצם איפה זה בא? מהלב, נכון? השערה בלב. רוח שערה עושה דברו. רוח שערה עושה דברו. אז זה כסעירים עלי דשא, או כסעירים עלי עשב. כאובים על ידי שם, וכסירים על עשר. אז הרוח שערה עכשיו, שאדם מרגיש, הכעס, ההקפדה, או העצבות, שאדם מרגיש מהביזיונות שהוא מקבל, ואנחנו אומרים, זה יכול להיות ביזיונות מבני אדם, יכול להיות ביזיונות מהקדוש ברוך הוא. אי הצלחות, זה ביזיונות מהקדוש ברוך הוא. באותו רגע, זה לוקח את כל האדמים האחורים של השין דלדים, שיש בתוכנו, מביא את זה לתוך הלב של האדם. אם אדם מקבל את זה באהבה, מה הוא עושה בעצם?
הוא מנקז את זה החוצה. זה ממש, זה הסוד של עירוי דם. כל העירוי דם בעצם בנוי על תורה ואב, בליקוטי מוהר"ן. מחליפים את הדמים באדם. זה, אם היינו יודעים... כל הדמים רצים ללב. כן, נכון, נכון, כל הדמים רצים ללב. נכון. אבל באמת, אם היינו יודעים, אם היינו יודעים עד איכן הדברים מגיעים, אז היינו מקיימים את ההצעה של הרב ברלנד שליטה. זה מה ש... זה הדור שלנו, אולי הוא מעכב את הגאולה, כי הוא לא מקיים את ההצעה שלו. מה ההצעה שלו? ההצעה זה לפנות למערכת הבנקאות, ולבקש שיציעו לנו משכנתה למבזים. מבזים אותך בן אדם, אתה צריך לקחת משכנתה, לשלם לו. ולא עושים את זה, אף אחד עוד לא פלא לשום בנקאי. אם אני אני, מה אני יכול לעשות? מה? אם אני אני, מה אני יכול לעשות? טוב, נחשוב על זה, נפתור, נראה איך לפתור את הבעיה, להתבודד בזה. אבל באמת צריך לשלם להם. טוב, אז אם אין כסף לשלם, ובדרך כלל גם מי שמבזה אותו גם אין לו כסף בדרך כלל, זה הבעיה טליה, הדבר הזה. אז על כל פנים, אפשר לקיים כפשוטו את העצה של רבנו, ישמע ביזיונו, ידום וישתוק. לקבל את זה באהבה, זה הנקודה הזאת. מה זה עושה? זה מתאר את כל הלב של האדם. כל ביזיון, אם היינו יודעים, היינו מתבודדים כל יום שעה לביזיונות. אבל אנחנו לא, גם לא יודעים, גם אין לנו כוחות נפש לספוג את זה. זה הכאב, העוצמה של הכאב שאדם מרגיש מהביזיון, זה לפי עוצמת ההתקשרות שלו עם הלא טוב. זה הבחינה שלו זה. עכשיו פשוט עושים איזה החלפת דמים. זה נקרא... הרב אשרוב, שהוא חכם גדול מאוד ברפואה הטבעית, הוא אומר, זה נקרא ניקוי רעלים. זה, כל ביזיון זה הניקוי רעלים הכי גדול שיש, שיש בעולם. אז ככה אנחנו מתארים את עצמנו. באופן כללי, קצת נגיד, באופן כללי, העבודה של הניקוי רעלים היא נעשית בשני אופנים. בדבר אחד שאנחנו נלחמים כנגד היצר הרע, בעצם עובדה שאדם נלחם, אדם הולך ברחוב, משתדל לשמור את העיניים. עכשיו, אדם כועס, אז הוא עובד על הכעס, הוא משתדל לא להרביץ, לא לראות בשני, מקסימום לרדת, להתמתן קצת. אם הוא היה יורה, אז עכשיו זה אגרופים. אם הוא היה באגרופים, אז עכשיו זה בסתירות. דרגות. לא, גם לא לקפוץ יותר מדי, גבוה. אם זה, אם בן אדם היה יורה בתת מקלע, שירד לבודדת. זה, מישהו שאל אותי שאלה כזאת, זה היה מעשה שהיה. הוא רצה לראות במישהו. אז עבודה אחת זה כפשוטו מסירות נפש. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, יסוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה. ויש עבודה שהיא עוד יותר עמוקה מזה. עוד יותר עמוקה מזה. אומר, העבודה היא שנעשה מעשה שכן יש לו גוון של עבירה, שהוא נראה בחיצוניות שלו, הוא נראה דבר של עבירה, אבל באמת האדם בפנימיות שלו מכוון מאוד לשם שמיים. אומר, זה תיקון, אין תיקון יותר גדול מזה, מהתיקון הזה. וזה כתוב בהרבה ספרים קדושים, כותבים את הנקודה הזאת. שאדם כן עובר במציאות, בחיצוניות, זה נראה תאווה, זה נראה איזה דבר לא ראוי שזה יהיה, אבל באמת, הקדוש ברוך הוא יודע, באותו רגע שליבו של האדם מאוד מאוד שלב ונקי לשם שמיים, ואז על ידי זה נעשה תיקון יותר גדול אפילו מהמלחמה כנגד. נקרא לזה ככה, זה ההתאפקות, זה אנחנו רוצים להתאפק מהיצרה, לא להרביץ, לא להחזיר, לא להסתכל, לשמור את העיניים וכן הלאה. זה העבודה של המסירות נפש וההתאפקות, ויש עבודה שבאמת האדם לא מתאפק, הוא יש לו איזה גוון, זה נראה כאילו הוא כן ירד עכשיו למציאות. לא לפי התורה והקדושה, אבל באמת, בליבו הוא מאוד מאוד שלם עם הקדוש ברוך הוא. הוא רוצה לעשות רצון השם, אז הוא אומר, כתוב בספרים הקדושים, וזה יותר גדול מכל העבודות. ובזה אנחנו בעצם מבטלים את כל כוח הסתרחה. דווקא בדבר השני. נראה, דוגמה לדבר, אפשר לקבל... תודה. דוגמה לדבר הזה. אנחנו יודעים, ודיברנו על זה קצת בעבר, שזה שני שורשים של עבודה. יש עבודה שהיא בבחינת המסירות נפש, זה יוסף, זה משיח בן יוסף, ויש את העבודה, שזה בעצם, בכללות זה נקרא עבודה של הבעל תשובה.
הבעל תשובה. העבודה של הבעל תשובה שזה לא נכשל דוד, אלא לאורות תשובה ליחיד, הוא שורש עבודת התשובה, זה יכול להיות בשני אופנים. זה יכול להיות באופן שאדם שהיה בתוך העבירה והתאוות וכן הלאה, כמו שזה רוב הדור שלנו, בכלל לא ידעו. זה היה להם בכלל הסתלקות הדעת לגמרי. ואז כשאדם מתעורר לחזור בתשובה, הוא עושה את הפעולה הזאת. למה? כי הבעל תשובה מגלה בעצם שמעולם הוא לא רצה בכלל את העבירה. הוא בכלל לא רצה את התאווה. פשוט הוא היה במציאות הזאת, הוא לא ידע. אז הוא הלך לשם מצד חוסר דעת. אז זה שייך לעבודה של דוד. ויש לפעמים בבחינה הזאת שכופים על האדם משמיים, אר כגיגית, איזה גוון, שזה נראה לא ראוי, ודאי לא, אם זה לא עבירה, זה ודאי לא צדיק גדול, הנקודה הזאת, אבל באמת בליבו, הוא כן רוצה רק לעשות רצון השם, רק כופים עליו את הדבר הזה, גם כן יש בחינה של התיקון הזה. כמובן שאחד הדוגמאות הכי יסודיות זה, כל המעשה של יהודה ותמר. מה היה ביהודה ותמר? יהודה זה קודש הקודשים, יהודה. הוא ילך לפרוצה, הוא לא יודע שזה תמר. הוא לא, בכלל לא יודע שלא כיוון לאיבום, לא כיוון לכלום. הוא הלך על הדרך, הייתה שם, התחפשה לפרוצה כידוע. קדשה זה פרוצה על הדרך. אבל יהודה ילך לפרוצה, הוא הלך, הוא עבר אותה. מה לא ולפרוצה? המדרש אומר, הקדוש ברוך הוא שלח לו מלאך, אמר למלאך, מלאך, לך תכריח אותו עכשיו להיות, אני רוצה להביא את המשיח לעולם. איזה מין צורה זה להביא את המשיח לעולם? שהוא חושב בכלל שהוא נמצא עם פרוצה, והיא בכלל עשתה התבודדות כל היום, תכשיל אותו בי, תכריח אותו להיות איתי, אז ככה מביאים משיח לעולם? זה הדרך המביא? לשם שמיים. מה? היא עשתה את זה לשם שמיים. בסדר, אני מקבל שהיא עשתה את זה לשם שמיים. זה נכון, אבל סתם, אבל תדע מה, מצד יהודה, מה לא, אפשר לעשות את זה קצת יותר מכובד? בנישואים כשרים, שכולם ירקדו וישמחו בנישואים, ואז יהיה, יהודה זה קודש הקודשים, הוא רק יראה שמות, שמות הוויה, שהביא את המשך. זה קושייה. התירוץ הוא מתוך הקושייה עצמה. כן, ככה מביאים את המשיח לעולם. זה, מזה שזה קרה ככה, זה מלמד אותנו שככה זה הדרך. ככה תשובה נפלאה. מה? ככה תשובה נפלאה. תדע מה זה ככה. ראשי תיבות, כתר כל הכתרים. אבל שם טוב אמר. זה השורש הכי גבוה. אבל יש עוד מעשה, שזה כתוב בפרשת ויצא, כתוב ש... יעקב התחתן עם לאה ורחל, אז אנחנו יודעים, לאה ילדה, אנחנו עכשיו אוחזים שהיא כבר ילדה ארבעה בנים, ראובן, שמעון, לוי ויהודה, ואז ראובן, הבן הבכור שלה, הביא לה דודאים. דודאים זה עשב, שגם כן מצד השורש הרוחני שלו, מה שדיברנו, הוא מסוגל להוליד, הוא מסוגל להולדה. שמים בחדר דודאים, זה מסוגל מאוד להולדה. אז רחל, שעדיין לא ילדה, ראתה את זה, אמרה ל... ותאמר רחל ללאה, תני לי מדודאי בנך. מה אמרה לה לאה? ותאמר לה, המעט קחתך את אישי ולקחת גם מדודאי בני? מה זה, לא רק את זה, מה זאת אומרת, מה הכוונה שלאה אומרת לה לקחת את אישי? המקום הקבוע, הכוונה, האוהל הקבוע של יעקב אבינו היה אצל רחל. זה הכוונה, לקחת את זה, אני התחתנתי איתו ראשונה, ואת לקחת אותו. לקחת אותו ממני. מפה רואים שזה כאב לה ללאה, נקודה הזאת. אבל אני רוצה לשאול, איך היא אומרת לה כזה דבר? הרי את אומרת לרחל, המעט קחתך את אישי, הרי רחל ויתרה בכלל להתחתן איתו בשבילך. איך לאה יכולה להגיד לה כזה דבר? ולאה צדיקה ונביאה, איך היא אמרה לה כזה דבר? זה קושייה עצומה. איך היא אומרת לה? אבל העניין הוא שזה גודל המעשה של רחל. כשרחל באה ואמרה ונתנה את הסימנים ללאה, היא לא אמרה לה, את יודעת, יעקב ואני כבר קבענו להתחתן, והוא נתן לי את הסימנים. לא, היא לא באה לה בכלל ככה. רחל הייתה, הרב תמיד אומר, שלאה זה עיני לאה ריקות, לאה זה כזה, היא שקטה, היא מופנמת, כל היום רק תפילות, היא גומרת שבע פעמים את התהילים, תיקון הכללי, כל היום בוכה, ועיני לאה ריקות, היא כל היום בוכה ללאה. ואילו רחל תמיד פלפלית, רואים, היא גנבה לאבא שלה את הטרפים, היא פלפלית, רחל באה לעשות הדרכת קלות ללאה. ככה היא באה ואומרת לה, אחותי, את צדיקה, את לא בכלל לא מכירה את הוויות העולם.
שמתחתנים בלילה הראשון צריך לעשות, ואז היא לומדת את הסימנים. לאה מעולם לא ידעה בכלל שיעקב ורחל קבעו להתחתן. היא לא ידעה מכל התרמית הזאת, לאה. לכן היא אומרת לה, מעט קחתך את אישי, זה גודל המעשה של רחל. שקדוש ברוך אומר, כזה מעשה גדול, לא רק שוויתרת על יעקב, לא אמרת לה אפילו מילה אחת. אז עכשיו היא אומרת לה, מעט קחתך את אישי. אז מה היא אומרת לה רחל? ותאמר רחל, לכן נשכב עם החלילה תחת דודאי בנך. בסדר. מה זאת אומרת? הלילה, וככה גם כתוב בגמרא, צריך לעשות סדר. לאדם שפעם היו לאדם כמה נשים, צריך שלא ייפגעו, צריך לעשות סדר. אז היא אמרה, זה הלילה של רחל. אז רחל אומרת ללאה, הלילה נשכב איתך, אני מבטרת על זה. ויבוא, אז הסכימה לה, אמרה בסדר, אם ככה אני מסכימה, נתנה לה את הדודאים, ויבוא יעקב מן השדה בערב, ותצא לאה לקראתו ותאמר, אליי תבוא, כי שכור שכרתיך בדודאי בני, וישכב עמה בלילה הוא. ככה כתוב, לא בלילה הוא, בלילה הוא כתוב. אם אנחנו מתבוננים בזה, זה נראה, אין דבר יותר מוזר מזה. לאה, האמא הקדושה, באה ואומרת ליעקב אבינו, שכרתיך. מה זה מזכיר? זה מזכיר, זה הגוון, אחד מהגוונים הכי מכוערים שיכול להיות. מה זה פה, שכירות? מה אנחנו מדברים פה בדיוק על הכל? שכור שכרתיך בדודאי בני, היא אומרת לה. אליי תבוא, כי שכרתיך בדודאי בני. שכור שכרתיך בדודאי בני. זה נשמע, בוא נוזר. יתר על כן, על הפסוק, ותצא דינה, זה בהמשך, ותצא דינה לראות בבנות הארץ, אומר המדרש בלשון הזאת, מה אם היצנית אבל בת היצנית? שואל רבי צדוק, איך יכול להיות שחזל אמרו על לאה, שולידה את כל הצדיקים, את המשיח ואת את משה רבנו, ממנה יצאו כל הצדיקים של עם ישראל, איך יכול להיות שהחזל יכנו את לאה בשם יצנית? איזה גנאי זה? ולמה? ותצא לאה לקראתו. אומר רבי צדוק, את היסוד הגדול הזה אומר, מה התכוונו חזל שהם אמרו שלאה, קראו לה יצנית? הכוונה, שלאה היא בשורש הנשמות האלה שצריכות לרדת לגוון של כיעור. כאילו זה מעשה גשמי של תאווה, של צורה של כיעור, ובאמת בליבם, כל ליבם, הכל זה לשם שמיים, זה לשם שמיים, ורק הקדוש ברוך הוא יודע להעיד את הנקודה הזאת, ובעבודה הזאת יורדים ההשפעות הכי גדולות. הברכות וההשפעות הכי גדולות יורדות דווקא בעבודה הזאת. כי פה בעצם, לקשר למה שדיברנו קודם, פה בעצם מבטלים את כל הכוח של השין דלדים. זה העבודה שמבטלת אותם לגמרי, מבטל בכלל את כל הדרך של הסתרה אחה. כמובן זה צריך להיות מאוד מאוד שלם ונקי לשם שמיים. וישכב עמה בלילה הוא. מה היה צריך להיות כתוב? לפי הלשון שלנו מה היה צריך להיות כתוב? בלילה הוא. אומר, זה חז"ל והמפרשים אומרים. אומר רבנו אריה הקדוש, מה זה בלילה הוא? באותו לילה התעברה לאה. ממי התעברה? מיששכר. מיששכר התעברה. ויששכר, מה אומר, זה רבנו מסביר, שעצם נשמת יעקב עברה ליששכר. זאת אומרת, יששכר קיבל נשמה כזאת גבוהה וקדושה משמיים, בלילה הזה, הוא, זה הכוונה יעקב. וישכב עמה בלילה, הוא יעקב, ונתן את הנשמה הזאת, את עצם הנשמה שלו, לא שהוא יותר שלו, הכוונה, אותה בחירת הנשמה שלו, הוא נתן את זה ליששכר. לכן אומרים חז"ל, אין לך בעלי תורה בעם ישראל, או משבט לוי או משבט יששכר. החכמים הכי גדולים בתורה זה היו משבט יששכר. כאשר יעקב אבינו בא לברך את יששכר, מה? הוא אומר לו, יששכר, חמור גרם, עובד בין המשפטיים. חז"ל אומרים, מה זה חמור גרם? יש כמה פירושים. מה עכשיו הוא כינה אותו בשם חמור גרם? את יששכר... יעקב, מה מוכינה אותה? יש כמה פירושים לזה. אחד, הוא סובל עול התורה כחמור, ושגרם זה עצמותיו קשות. במדרש כתוב, חמור גרם לו. מה זאת אומרת חמור גרם לו? כאשר כתוב, תצא לאה לקראת יעקב. איך לאה ידע לצאת לקראתו? היה כבר לילה, איך ידע לצאת לקראתו?
החמור של של יעקב אבינו התחיל להשמיע קולות. רחל לא שמעה את הקולות משמיים, רחל לא שמעה את הקולות, לאה שמעה את הקולות, לכן יצא לקראתו. חמור גרם בעצם לנשמה הזאת לבוא לעולם. זה חמור גרם. חמור גרם. כן, חמור גרם. ואז הוא קיבל, אז זה אומר בן ארי, זה המדרש אומר. חמור גרם לו, זה מדרש רבה. אבל מכוח כל המהלך הזה, הוא קיבל את הנשמה של יעקב אבינו, והנשמה של יעקב אבינו זה בחינת יסוד אבא, איש תם יושב אוהלים, זה הדבקות הכי גדולה בתורה, לכן יששכר קיבל את הנשמה הזאת. למה? בגלל הגוון שהכל נראה מאוד לא ראוי, אבל לאה, רק דבר אחד היא רוצה, להביא את הנשמות הכי קדושות לעולם. הקדוש ברוך הוא יודע להעיד, יודע תעלומות לב האדם, יודע להעיד עליה שהיא קודש הקודשים, ולא היה לה שום מחשבה, אפילו לא בזרה אחת, אפילו לא כמיליונית השערה, לכן ירדה הנשמה הזאת לעולם. עכשיו נתבונן קצת לעומק הדבר, מה, בעצם מה זה הפעולה של יששכר. רבנו הארי כותב שיששכר בא בגלגול. גלגול זה לא כמובן שהוא צריך היה לתקן, אלא צריך ארוך, עצם הנשמה שלו הייתה צריכה לעשות עוד פעולה ותיקון בעולם. מי הוא היה? רבי עקיבא. רבי עקיבא זה גלגול, ככה לשון של רבנו הארי, זה גלגול של יששכר. רבי עקיבא כידוע היה 40 שנה עם הארץ. אז הוא היה גם עם הארץ, היה בעל תשובה, על דברים מסוימים, הוא היה בעל תשובה, והוא היה בן גרים. כל הדברים האלה בעצם הם גורמים לריחוק מאוד גדול. זה סיבות להיות רחוק מאוד. וכשהוא התהפך, כשהוא התחיל ללמוד, אז אנחנו יודעים שכתוב שהוא הפך להיות שורש התורה שבעל פה. משה רבנו שורש התורה שבכתב, ורבי עקיבא שורש התורה שבעל פה. עיקר התרבות התורה, הגילויים של התורה עד אין סוף, זה מהתורה שבעל פה. התורה שבכתב והתורה שבעל פה, זה לא איזה שתי שיטות או שני צורות לימוד. זה שני שורשים בבריאה, זה שני מעיינות בבריאה, שהמעיין של התורה שבעל פה הוא אין סופי. זאת אומרת, אף פעם אין לגמור את התורה, ללמוד את התורה. וזה הבחירה של התורה שבעל פה. אפשר לראות את זה, לוקחים סוגיה. סוגיה לכאורה בגמרא יכולה להיות 8 שורות, וכבר הדיו קלה וההשגות והחידושים והבירורים והפלפולים והחילוקים שם עוד לא נגמרו. יש לי ידיד, הוא כותב, הוא גאון מאוד בקבלה של הרשש. אז אני תמיד אומר לו, תוציא את הספרים שלך. עד שהוא מוציא ספר, לוקח לו זה. כבר יום אחד רציתי לבוא אליו בהקפדות, אמרתי לו, תבוא אותך בשמיים. כי הספרים שלו זה משהו נורא מאוד, סורי שלו. אז הוא אמר לי, מה, הוא כותב על הרשש, והרשש כתב ספר שנקרא נער שלום. הוא אומר, מה אני אעשה שזה נער שלא פוסקים מימיו? ככה הוא אמר לי. כל הזמן מתחדש לי עוד דברים, ועוד דברים מתחדשים לו. אמרתי לו, בסדר, כל הכבוד, אשריך. שרי חלקך, אתה חייב לכתוב, אתה חייב להוציא את זה. ברוך השם, עכשיו הוא כבר מוציא את הספרים. אז התורה שבעל פה, רבי עקיבא, הוא השורש שלה. כמו שהזכרתם, אז רבי עקיבא זה יששכר, והמדרש אומר, חמור גרם לו, נכון? אז נשים לב שרבי עקיבא שהיה עם הארץ, מה הוא אמר? מי ייתן לי תלמיד חכם ושכן הוא כמו חמור? שואלת הגמרא, למה חמור ולא כלב? חמור שובר עצם, וכלב לא שובר עצם. אני רוצה, הסתינה שלו לתלמידי חכמים הייתה כל כך גדולה שהוא רצה לשבור את העצמות שלהם. זה פלא גדול. למה זה פלא? הרי אתה בעצם הרב והמלמד את כל התלמידי חכמים בעולם. אתה בעצם השורש של כל התורה שבעל פה, כל הנשמות שלומדים תורה שבעל פה, אתה השורש שלהם. רואים מכאן יסוד נורא מאוד, יסוד נורא מאוד. כשאדם יש לו נקודה של קדושה לברר, הוא חייב לבוא להיפוך השלם שלה. וככל שאדם יש לו יותר עוצמה בנקודה מסוימת בקדושה, הוא יבוא כנגדה לנקודה יותר זה. הוא ירד בנקודה, כנות, ההסתרה שלו תהיה יותר ויותר עוצמתית. ככל שאדם יש לו, למשל, כוח בתפילה, כי כנגד התפילה זה התאווה הידועה. אז ככל שאדם יש לו יותר שורש בתפילה, כך יהיה לו ניסיונות בתאווה הידועה יותר ויותר. אדם שצריך להנהיג, שיש לו עניין של הנהגה, יהיה לו ניסיונות בממון.
כל, או בכעסים והקפדות. זה לעומת זה עשה אלוקים. על כל נקודת קדושה יש מסך והסתרה. וכיוון שרבי עקיבא הוא השורש של התלמידי חכמים, ובגוף האדם, מה נקרא השורש של הדברים? העצם. עצם זה העצמות של הדברים, זה הנקודה הפנימית. לכן היה לו שנאה כזאת לתלמידי חכמים שהוא רצה לשבור את העצמות שלהם. למה? כי אתה נמצא שם. אתה בעצם העצמות, השור של כל התלמידי חכמים, אתה מגיע בדיוק לנקודה ההופכית של זה. זה נקודה אחת. דבר נוסף, אומר, זה כותב רבנו ארי, בבחינת מגלה תפח ומכסה אלפים, אחידה, ויש לו פירוש על החומש, הוא קצת פותח יותר את הנקודה הזאת, מה בעצם הסוד והעומק של הדברים שרבי עקיבא אמר, מי ייתן לי תלמיד חכם ושכנו כמו חמור? כי יש בזה סוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה. כדי קצת להתבונן בזה, בעומק של הדבר, נגיד דבר שכתוב בזוהר, במדרש ובכתבי רבנו ארי. זה השלוש מקורות למה שאני רוצה להגיד. כמובן שיש הרבה ספרים שמפרשים את זה ושואלים, כי הדבר הוא מאוד לא מובן. גם המדרש, גם הזוהר וגם רבנו ארי אומרים שלאדם הראשון היו שתי נשים. חווה ראשונה וחווה שנייה. החווה שהחטיאה את אדם, שחטאה והחטיאה וכן הלאה, זה נעשה חווה שנייה. הייתה חווה ראשונה. בתורה אין רמז, אין סימן שהיו לו שתי נשים. איפה כתוב? בתורה אנחנו לומדים שחווה הייתה היו שתי נשים, לאדם היו שתי נשים? לא, לא כתוב. הספרים הקדושים שואלים הרבה, מה הרמז שלה? זה כן המדרש אומר שהיא, חווה הראשונה התהפכה להיות למד יוד, למד יוד תף. היא תהפכה להיות למד יוד, למד יוד תף זה עצם הקליפה. אבל לפני זה, היא הייתה בעצם, כן, אשתו של אדם הראשון. רמז לדבר, שאדם הראשון אחרי בריאת חווה, מה הוא אמר? הפעם זאת עצם העצמי ובשר מבשרי. שימו לב, לשון כפולה. עצם העצמי ובשר מבשרי. עצם העצמי זה חווה ראשונה, בשר מבשרי זה חווה שנייה. אז גם עצם אמרנו זה יותר פנימי. עצם זה באמת, כל הסיפור של חווה ראשונה זה סיפור שגילו לנו לא טפח, זה חור קטן שמכסה מיליונים של טפחים. אבל יש ספר של, היה מתלמידי הרשש, קראו לו רבי אהרון פררה, הוא קצת פותח את הנקודה הזאת של חווה ראשונה, והוא מסביר שהעניין של חווה ראשונה, היא עוד לא נבראה מחוץ לאדם הראשון, אלא הייתה בתוך אדם הראשון, ובגלל שהייתה חווה ראשונה בתוך האדם הראשון, זה עצם התאווה באדם. זאת אומרת, עד כאן הסבר, יותר מזה אסור לנו להסתכל בזה, אבל עצם התאווה באדם, זה בעצם השורש שלו, זה בעצם חווה ראשונה. יש קשר בעצם התאווה באדם לחווה ראשונה. אדם לא עמד בניסיון של עצם התאווה שבגופו, אדם הראשון. לא עמד בזה. מכאן אנחנו כל הדורות צריכים לברר את זה. לברר את הנקודה הזאת. והיא נקראת העצם. היא בחינת העצם. העצם הזאת היא לא מבוררת. מה היא פועלת בזה שהיא לא מבוררת, היא לא מתוקנת? היא ההסתרה לכל התורה שבעל פה. כל ההסתרה שיש לנו על התורה שבעל פה, הקושי ללמוד את התורה שבעל פה, להחכים ולהתחבר בעצם עם המעיין האינסופי לנצח נצחים, זה בא כתוצאה מחווה ראשונה, שהיום בפועל זה התאווה שבתוכנו שלא מבוררת. וזה נקרא ההסתרה על עצמות הנשמה. כי ההתחברות שלנו עם התורה, זה נעשה מהפנימיות של הנשמה. ויש התחברות עם התורה שבעל פה, עם התורה שבכתב. התאווה הידועה, היא בעצם מונעת מהאדם את ההתחברות השלמה עם המעיין של התורה. לכן, שיבוא משיח צדקנו, יתבטל התאווה, יתבטל החלק הרע של התאווה, יישאר רק הצד של הקדושה בדבר הזה, וממילא יתבטל ההסתרה על התורה שבעל פה, ואז אנחנו מתחברים עם מעיין של חיות לכמה זמן? לאינסוף. לנצח נצחים. אי אפשר להבין את זה. זה בעצם קו אור, שפע שיורד מהקדוש ברוך הוא, מהאינסוף אלינו, ירד אלינו, ולעולם הוא לא ייגמר. זאת אומרת, שסוגיה שאנחנו נלמד עוד מיליון שנה, אחרי מיליארד שנה, יהיה לנו הרבה חידושים על הסוגיה של בעוד מיליון שנה.
ועוד 10 מיליארד שנה, יהיה לנו עוד חידושים גדולים על הסוגיה שלמדנו עוד, עוד, שנלמד עוד מיליון שנה. אי אפשר להבין את זה. זה לית מחשבת תפיסה בכלל בדבר הזה. ולא רק זה, התענוג והשמחה והאושר, הם רק ילכו ויגדלו. אי אפשר. היום במציאות שלנו אנחנו לא יכולים להבין את זה. רק קצת להתבונן בזה בשכל. הביטול השלם של התאווה הידועה, של התאווה הידועה, שזה חווה ראשונה שנקראת עצם הנשמה של האדם, והיא מסתירה את החיבור השלם עם התורה שבעל זה, הביטול השלם זה, שימו לב, יש פה הפעם עצם העצמאי ובשר מבשרי, לזכות לתיקון החיצוני יותר, שזה נקרא בחינת הבשר, זה המסירות נפש של האדם כנגד היצר הרע. לזכות לתיקון של העצם מעצמי, זה דווקא על ידי הבחינה של הבעל תשובה והגוון, כאילו יש פה משהו לא טוב, ונשמת האדם צועקת ומגלה שאני מכוון לכל יושב שמיים. אז מתבטל קליפה על העצם מעצמי, בבשר מבשרי. לכן, עכשיו נבין, עכשיו את כל המהלך, שבגלל שלאה הייתה מהבחינה הזאת, ויאלמא דאיתקסיא, ועיני לאה ריקות, היא עצם. וזה, דרך אגב, זה כתוב שלאט זה תיקון חווה ראשונה. זה היה תיקון של חווה ראשונה עליה. היא לכן, היא יוצאת לקראת יעקב, שחור שחרתיך, שזה נראה מאוד מוזר. ככה פונים ליעקב אבינו, זה הדרך. אבל זה, הכל זה נראה גוון של... ובלילה הזה התעברה מעצם הנשמה של יעקב אבינו, שנקרא יסוד אבא, משכב יום בלילה הוא, זה יששכר, וזה הכוונה חמור גרם. חמור גרם, גרם, הפירוש השני, אמרנו פירוש אחד, חמור גרם לו. מה זה הפירוש השני, מה זה גרם, הפירוש השני? עצם. גרם זה בלשון שלנו, זה עצם. זה חמור עם עצמות חזקות. זה הכוונה. שיששכר נולד עם תיקון של של העצם הזה, של העצם. לכן כל הבני תורה בעם ישראל זה מבני יששכר. להשלים את כל העבודה שלו, זה היה אצל רבי עקיבא. רבי עקיבא כבר נהיה עוד יותר בבחינה של בעל תשובה ממש על הנקודה הזאת, וברר את כל ההסתרה של חבר של רבה ראשונה, שזה הקליפה שבגופו. ואז הוא שבר, רבי עקיבא בעבודה שלו שבר את כל הקליפה של החמור, הוא שבר את קליפת החמור, וגילה, פתח את המעיין של התורה שבעל פה, שכל הדורות בעצם לומדים מכוחו, וגם משיח ילמד מכוחו של רבי עקיבא. והוא אמר, מי ייתן לי תלמיד חכם ושכן לו כמו חמור? אז מצד היצרה שלפני זה שצריך להיות, אז זה כפשוטו. אבל איך זה מתהפך לצד הקדושה? מי ייתן לי את קליפת החמור ואני אשבור את העצמות שלו? ואז בעצם הוא מגלה שגם הירידה וגם החמור, זה הכל היה קודש קודשים. כי יש חמור אחד, מבריאת העולם החמור הזה מחכה למשיח. אברהם, ויבוש אברהם את החמור, זה החמור הזה. זה החמור הזה של אברהם. זה החמור של אברהם, זה החמור של פרשת השבוע, פרשת שמות. שמשה, ויקח משה את ציפור אשתו ואת בנה והרכיבם על החמור. רש"י כותב בפרשת שלנו, פרשת שמות, רש"י אומר זה אותו חמור. זה החמור של אברהם אבינו, זה החמור של המשיח. אז החמור הזה חי 6,000 שנה, מה הולך פה? כל הזמן הוא מתגלגל בתור חמור. מה? מסכן החמור, אתה צודק. אתה צודק. הכוונה... איזה צבע הוא החמור? מה? איזה צבע הוא? לא, למה לבן? חמור לבן. אבל נסביר באמת מה הכוונה. וכי החמור הזה חי צריך לחיות 5,000, 6,000 שנה, מסכן. אתה יודע מה זה לחיות בתור חמור 6,000 שנה? מה הוא עשה שהוא התחייב בכזה דבר? הכוונה שגם לבעלי חיים יש נשמה, בעלי חיים. עכשיו, אחרי חטא אדם הראשון ירדו למדרגת הבהמה, ולפני חטא אדם הראשון, הם היו במדרגת אדם של עכשיו. זה, הבהמות של לפני החטא, היו כמו שאנחנו. היה להם השגה שכלית. היה להם השגה שכלית. מה? גדולים עם האדם הראשון? לא, לא. לא. היו לא. היו, לא, האדם הראשון הוא הרבה יותר גבוה. היה מאדם הראשון, היו בהמות, הם נבראו גם לפני האדם הראשון. והוא קרא להם בשמות, מה זה לי, מה העניין שהתורה אומרת, הוא קרא להם בשמות טוב. בסדר, אין להם שמות, אז מה שהוא רוצה וקורה. כתוב שזה היו העבודות הכי גבוהות שמשהו עשה, שהוא קרא להם שמות.
כי השמות שהוא נתן לחיות, זה מה שאנחנו משתמשים, זה השמות שמקשרים אותם עם השורש שלהם העליון בספירות. כי גם לבהמות יש שורש עליון בספירות. ועכשיו החלק הרוחני הגבוה שלהם נעלם בגלל החטא. כמו ששלנו נעלם, אז גם שלהם נעלם, אז עכשיו הם בהמה. החמור הזה, הכוונה, זה באמת, זה הנשמה של חמור, של בעל חי, של בהמה, והיא ממתינה עד שיבוא משיח צדקנו, ואז היא תתגלה בעולם. זה הכוונה שזה אותו חמור. כלומר שאברהם אבינו גילה לחמור, אצל החמור שלו את, את הבחינה הזאת, ומשה, ומשיח יגלה את, את הבחינה הזאת. ואז, והחמור הזה, הוא שבר את כל הצד הקליפה שלו. כל הצד הקליפה של החמור הוא שבר, ולכן הוא גילה את סוד החמור העליון, שזה קל וחומר. זה חמורות שבתורה, זה הפתח וההשגה, המעיין של כל התורה שבעל פה. אז כל ההשתלשלות הזאת, זה יעקב, יששכר, עד רבי עקיבא, ולמעשה זה גם העבודה של הבעלי תשובה בדור שלנו. בעבודה של הבעלי תשובה שלנו זה לעשות את כל הבירורים האלה, אותנו אנחנו רואים, את הדור שלנו הורידו, בלי ידיעה, בלי דעת, הורידו אותנו, ברגע שאנחנו מתעוררים בתשובה, כל אחד לפי התשובה שלו, יכול לשבור יותר ויותר בכוח התשובה את עצמות, את, את ההסתרה על עצמות התורה. ולכן הדור שלנו יגלה את המשיח ויגלה את התורה שבעל פה, את כל המעיין של התורה, את כל המעיין של התורה שבעל פה, בבחינה הזאת. אז זה העבודה, זה בעצם העבודה שהכי מבטלת את כל, כוח השינדלדים. את כל מרכבת התאומה, יש מרכבת התאומה, העבודה הזאת היא הכי מבטלת. פה יש שאלה, למה העבודה הזאת מבטלת יותר מאשר עבודת המסירות נפש? עבודת המסירות נפש ודאי שמבטלת, אבל למה היא מבטלת יותר? למה יש לה מעלה? וזה כלול במה שחזל אומרים, במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. אבל להבין קצת יותר בעומק, למה היא באמת מבטלת את זה? זה הסתרה, קיצרה. אם בעל תשובה לא רואים את ה... הוא לא מתקדם בדרך כלשהו, הוא מקבל איזה כבוד מיוחד. לא, תשים לב, אני רוצה להגיד לך משהו. תבין, נכון שבדרך כלל מחכים את זה צדיק ובעל תשובה, אבל באמת, זה לא בדיוק צדיק ובעל תשובה. כי זה מהות של עבודה, העבודה, הבחינה הראשונה, וזה נקרא יותר חיצוני, זה עבודה של מסירות נפש. יש לי גם לפעמים, אצל הבעל תשובה לפעמים העבודה של מסירות נפש. אנחנו לא מדברים על הצדיק ועל הבעל תשובה, אנחנו מדברים על העבודה. יש עבודה של מסירות נפש, ויש עבודה של לגלות את הנקודה הפנימית של הלב, שאפילו בגוון לא ראוי, זה באמת לשם שמיים. למה זה באמת יותר גבוה, הנקודה הזאת? כי קודם כל, הלכה למעשה, כל הכוח של היצר הרע, זה בא מצד הדמיון. מה זאת אומרת מצד הדמיון? אין אמת בדבריו, אבל יש רוח, זה יקרא רוח הדמיון, רוח דמיונית, היא מנשבת לנו לתוך הלב, והיא עושה לנו התפעלות. ברגע שהיא מנשבת לנו לתוך הלב, אדם יכול לדבר בגנות של דבר מסוים, ממון, בפרט רואים את זה חזק בעניין של התאווה הידועה, אדם יכול לדבר איזה בגנות של הדבר הזה מאוד, הוא אומר, מה זה? איזה שטות, איזה שקר, איזה אבל זה, איזה... בקיצור, אפשר לכתוב מאמרים שלמים בלבזות את זה, באמת, בנקודת אמת. בנקודת אמת, ואנחנו כולנו יודעים שלא בשנייה, בחלקיק השנייה, הכל פורח. פתאום אדם שורך את הכל, עד כדי כך שבן אדם לפעמים מוצא את עצמו, איך הגעתי בכלל למקום הזה? לא שם לב לי, זה ככה, זה, בכזה מהירות זה קורה, מאיפה, מה זה? זה כוח שנקרא רוח הדמיונית. היא נושבת לנו לתוך הלב, והיא מראה לאדם, תשמע, אין מציאות יותר מוחלטת מזה. האדם עכשיו דיבר על התאוות ממון, וכמה שצריך להתרחק, ומי צריך הרבה כסף, צריך לחיות, מה צריך מעבר לזה? עכשיו נתאר לעצמנו שמישהו עכשיו הביא לו הביתה מזוודה סגורה עם 500 אלף דולר, אבל המעלה של הדולרים האלה שעין לא ראתה זולתך. זאת אומרת, הם יצאו עכשיו מהזה.
ישר מהמחבה של המכונה שמדפיסה את הכסף, חוקי. ישר, אף אחד לא נגע בזה. חוץ מזה, רק אדם אחד הרז את זה, גם עם כפפות, שלא יהיה איזה תומה, שלא יביא שום תומה. אז זה לא סטרילי, זה טהור. אתה יודע איזה הערה יש שם בכסף הזה? אדם פותח את המזוודה, ואומר לו, זה בשבילך. לא משנה, יש כבר איזה מציאות, הוא קיבל את זה. זה בשבילך, אף אחד לא נגע בכסף הזה. אדם פותח את המזוודה הזאת, אדם ממוצע. מה הוא רואה במזוודה? מה? מה זה? את כל העולמות יורדים פה. אתה יודע איזה ריבוי אורו נכנס? אבל אתמול הוא דיבר עם חבר שלו כאלה דיבורים של התחזקות, שמעבר למה שצריכים, מי צריך ממון? מקסימום, אולי לתת צדקה, אבל מי צריך לרדוף אחרי ממון? זה רק עשית רעך, ותראה, הוא מסביר לחבר שלו, תראה איך כל הדור, כמה אנשים בדור שלנו התקלקלו וירדו רק בגלל הממון. מי צריך את זה בכלל? מה הנקודה? ליצר הרע יש כוח שנקראת רוח דמיונית. הרוח הדמיונית נושבת לנו לתוך הלב. ברגע שהיא נושבת לנו לתוך הלב, מציף אותנו כוח הדמיוני בעוצמות כאלה, שזה נורא והיום. על זה חז"ל אומרים, אולי הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו. זה האדם מוצף ברוחות דמיוניות. ואז אדם שוכח את הכל. מה העבודה שלנו? זה לברר בעצם את הבחינה של הדמיון. כאשר אדם מתגבר על זה, ואדם יושב, יעקב אשתם יושב באוהלים, יושב באוהלה של תורה, והתורה מגלה לאדם שזה שקר. כשאדם לומד תורה, מגלה לו את השקר. אבל, כמובן, זה יחסית, אבל האדם שהוא אשתם יושב באוהלים, הוא לא חווה את חוויית השקר הזאת. הוא לא היה במקום הזה שנשבו לתוך הלב שלו כל כך הרבה רוחות. הוא מבין מתוך לימוד התורה והקדושה, הוא מבין שזה שקר וזה אמת. הוא צודק, זה הבנה אמיתית, התורה מגלה לו את זה. סור מרע ועשה טוב, הוא לומד ליקוטי מוהר"ן, את כל היסודות וכן הלאה. הוא לומד תורה, אז התורה מקדשת את האדם, נותנת לו דעת נכונה. אבל האדם שבבחינת איש תם יושב אוהלים, הוא לא חווה את חוויית הדמיון. הבעל תשובה, או אדם שכן עובר את העבר, או עובר את החוויה הדמיונית, מה החילוק בינו לבין הבחינה הראשונה? הוא הרגיש בלב, הוא חווה את חוויית הדמיון. והוא בא ממקום שזה הרבה הרבה יותר קשה לברר את זה, אחרי שאדם חווה את זה, ברגע שאדם, אחרי שהוא חווה בלב, את התענוג כביכול, את מה שהיצר הרע מציע, ועל זה הוא אומר, אתה שקרן ורמאי, מה נתת לי? נתת לי סוכריית דבש שבתוכה מלאה רעל. אני כבר הרבה, כמה פעמים שכבתי והתפתלתי במיטה מכאבי בטן מהסוכריות רעל שנתת לי. אז הוא מגלה ברובד חדש את השקר של הסתרה אחר. באיזה רובד? ברובד חווייתי, ברובד רגשי, ברובד של הלב. התיקון שהוא פועל בביטול הסתרא אחרא הרבה יותר גבוה, הרבה יותר פנימי והרבה יותר עמוק בנקודה הזאת, וזה ההבדל בין הצדיק לבין הבעל תשובה. למעשה אין אף אדם בעולם שהוא צדיק מוחלט, ואין אף אדם בעולם שהוא בעל תשובה מוחלט. תמיד אנחנו מעורבבים משתי הבחינות האלה, כי זה שתי עבודות אמיתיות, למה זה. אבל ככל שיש אדם באופן יחסי יותר עבודת הבעל תשובה, אם הוא זוכה בכוח רבנו, בכוח הצדיקים האמיתיים, לעשות את העבודה משם, הוא מברר את הסתרא אחרא הרבה הרבה יותר מאשר בעצם הצדיק. כי הוא חווה את החוויה הזאת, ואומר את השקרן. הצדיק לא חוויה. הצדיק בכוח הלימוד והקדושה והמצוות והתורה, הוא יכול שכלית להגיד למה זה שקר. אבל הוא לא חווה את החוויה הזאת.